עוד פעם מסגרת הטרלול, מה שנקרא. נושא אחר. בוא נראה קודם את הקטע של משמש לגברת, פרופסור אליס ברזיס. בוא נראה קטע שהיא אומרת, ונתניע שיחה פה באולפן בהמשך אליו. בבקשה. כולם עוד כמה חיים, אני פה חבר. מי אמרת את האומרת האלה? כן, לא יהודי. אני יודע, יש נתונים. עזוב את הבורות, את השטחיות. לא יכולה לראות את זה, אני לא יכולה לראות את זה. את ההתנשאות הזאת. יהדות זה צדק, צדק תרדוף. קודם בן אדם לחברו, ורק אחרי זה בן אדם למקום. בכיתה ג' היינו יותר מעמיקים בזה, במה זה יהדות. זה קלישאות של תסלחי לי, של בורות. הגברת הזאת אומרת ליהודי החרדי הזה, אתה לא יהודי. אגב, זאת הפרופסור או לא? זו הגברת. זו הפרופסור, הוא לא יאומן פשוט. והיא מארגנת, שנייה, איהאב, היא מארגנת כנס עכשיו באוניברסיטת בר אילן. מיזם התפרדות. מכל המקומות בעולם. נהדר. בישראל, אוניברסיטה שמשמשת בית. אבל הפלטפורמה לדבר הזה, לציבור הדתי-לאומי. אני אגב בוגר של האוניברסיטה הזאת. האוניברסיטה הזאת מארחת כנס בנושא ההיפרדות. כן, כן. איהאב, תגיד את כמה מילים על זה, זה לא יאמן, האישה הזאת באמת אין לי מילים. לא, כל פעם שאני רואה אחים לנשק, אני זוכר את הסרטון הזה של האוטובוס, שהם השתלטו על האוטובוס וניסו לכפות את השירת נשים של החרדים, כן, מדהים. גם אני השתלטתי על האוטובוסים, דרך אגב, במחאה. במחאה אז שעשינו את זה, בהפגנה שעשינו אותה בפרדיס, אני ראיתי שהגענו למקרה עם אוטובוס של חרדים של אי-הבנה בין המפגינים לבין הנוסעים של האוטובוס, ואז הבנתי שאני צריך לעשות מעשה. שחררתי את האוטובוס לראשונה, ואז נכנסתי לכל אוטובוס, כמעט כל אוטובוס שנמצא על קו התפר של הצומת, ודיברתי איתם. נכנסתי לאוטובוס, נתתי הרצאה על מה אנחנו מפגינים, מה הכאב שלנו, מה כואב לנו, ולמה אנחנו נמצאים היום בצומת, שזה לא הנורמה. דיברתי. וזה לדעתי הדבר שחסר לאחים לנשק ואחים, זה לדבר. אבל בואו נדבר בעצם על עצם העניין, שמדובר על כנס היפרדות. כנס היפרדות. מה זה הדבר הזה? באוניברסיטת בר אילן, תנועת ההיפרדות למי שלא עוקב אחרי... תנועת ההזיה והטרלול. מי שיצא עכשיו מהמערה, תנועת ההיפרדות, אגב, הזמנו אותם, את נציגיהם לדבר פה, אמרו בשום פנים. ויש כמה תנועות, יש כמה מהלכים של... יש, לא זוכר איך קוראים להם. יש את הפדרציות, יש את ההיפרדות, יש את העוד... אבל זה לא יאמן שיש פה חבורה של אנשים שאומרים, בוא נפרק את המדינה, ויכולים לסבול יותר את החרדים, את הערבים, את הימנים, את הבנחלים, לא רוצים, תנו לנו מדינה משלנו, בלעדים. תגיד, יאב, אתה כמי שרואה את זה ככה מהצד קצת, כי זה כאילו, היהודים הולכים מכות. מה אתה חושב באמת על המהלך הזה של הרצון של חלק מהחברה הישראלית לעשות את ההיפרדות הזאת, להגיד, אם אתם ימין, אנחנו שמאל, אתם שמאל, אנחנו ימין, לא רוצים להיפגש איתכם, שלום, שלום, ואל תבואו לי בחלום. אני אפילו בכלל הייתי שואל תמיד את השאלה, הפתרון של שתי המדינות. אחד הבעיות עם פתרון שתי המדינות לצורך העניין, עזבי את ההיפרדות, הקלאסי. כן. תמיד אני שאלתי את השאלה, האם זה ייגמר שם, או יש כמה גורמים בתוך ההוגים של פתרון שתי המדינות, זה לעשות את ההפרדה הזאת, ממש לקחת כמה חלקים, או לקחת את כל הערבים, לשחרר אותם לתוך האגדה, ולעשות אפילו, כאילו, זה היה תמיד ככה, לקחת המחשבה הזאת. כן, זה די דומה. וזה די דומה. זה מה שהם רוצים. זה די דומה. תסתכלי, תסתכלי, אברהם בלוך מפרסם בבוקר במעריב, שאנשי המחאה הגישו בקשה לקיים צעדה של נשים בלב בני ברק. אני מעריך שהם מתכוונים לנשים שיבואו בלבוש שהוא... מינימלי. מינימלי, אני מעריך, כדי למחות נגד הדרה וכו' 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 וכו'. וזה שוב הטקטיקה, לצערי, של מארגני המחאה, ושוב אני מפריד בין 90% מהציבור שהם אנשים טובים, שמודאגים ובלה בלה בלה,
לבין קבוצה של אנשים... הם הורסים לעצמם ככה, תקשיב. קבוצה של אנשים שעושים פרובוקציה... מאבדים לגיטימציה, להכניס אצבע בעין ללב ליבו של כל גוף וכל חברה שהם לא מסכימים איתה, עכשיו רוצים לעשות צעדת נשים בלב בני ברק. תסתכל אגב על הכנס היפרדות שדיברנו קודם. זו הזמנה לכנס. תסתכל כמה פרופסורים יגיעו לאירוע המכובד והמפוקפק הזה. ומכל האוניברסיטאות, אוניברסיטה של הציבור הדתי-לאומי, שזה קטם על ראשה. דוקטורים, פרופסורים. חופש אקדמי. לא יאומן. אני רוצה לראות מי מארגנים כנס. אגב, אין לנו תגובה של בר אילן בעניין הזה? הם לא רוצים? אני אקרא, אקרא. תכף כן אריה לדבר, קודם קצת תגובה. אומרים ככה בבר אילן, שנייה. הנה, מתקיים פאנל אקדמי. מתקיים פאנל אקדמי בנושא, במסגרת כנס שעוסק באתגרים הכלכליים של מדינת ישראל בעת הזו. אריאל בולטן, מה תאמר? קודם כל, הייתה מדינה שבה ההיפרדות הייתה אג'נדה רשמית. אפשר? נקרא דרום אפריקה. אפשר לפרק את המדינה. בשפה קצת פחות מכובסת, זה אפרטהייד. אנחנו לא מסוגלים לחיות אלה עם אלה, וגם כאן קווי החלוקה אומנם לא גזעיים, אבל מדובר באופן מובהק חלוקה על פי קווי מוצא. אז בואו... זה גזעי. נכניס אותם לשמורה. זה גזעי. לגמרי, לא שוב, קווי מוצא, זה אומנם לא גזע, אבל זה עניין של מוצא. אגב, אתה מן המוצא לא נכון, אז אתה תחיה בשמורה. אני תמיד שואל, ראיתי את הגבולות, מה הם יעשו עם בני ברק? בלב הדבר הזה, תקוע להם קוץ. שמע, לא, אתה נותן להם יותר מדי נקודות. גם פתח תקווה ביהודה, אומר לי אורן. זה מטורלל כל כך, שאין לזה שום התכנות מעשית. מטורלל. אבל עצם העובדה, זה בדיוק כמו השתקה וסתימת פיות. כשאתה לא מסוגל לחיות בחברה שבה יש דעות שונות, אז אתה רוצה להשתיק אותם, ואם אתה לא מצליח להשתיק אותם, אז בוא נשים גבול. אבל אריאל... הם יחיו בתוך שמורה. אריאל, תשים לב שבחודש האחרון, דבר שנשמע כמו הזיה מופרעת, הופך להיות שיח, שאפילו אנחנו יושבים פה ומדברים עליו, וצריכים להסביר למה הוא מופרע, אבל בצד השני... הוא נוגד את חוק העובדים בישראל, כי מדובר בהמרדה. אתה מנסה לשנות את גבולות המדינה בדרך לא דמוקרטית. בצד השני זה שיח לא רק שהוא לגיטימי, הוא אפילו במיינסטרים של השיח. בואו נדבר על הפרדה והיפרדות. מה הם מדברים, האנשים האלה? בעיניי הוא ביטוי לחולשה של המחנה הזה. הרי כשאתה בטוח בעצמך, ואתה יודע שאתה מסוגל לדבר אל הציבור, ולשכנע אותו ולנצח בבחירות הבאות, אתה לא כן, אבל אני רוצה להגיד שמה שקורה עכשיו... זה ביטוי, זה מעין הוצאת דגל לבן, הם מבינים שהם לא מסוגלים לשכנע את הציבור. שאוניברסיטת בר אילן, אבל... שאוניברסיטת בר אילן נותנת לדבר הזה פלטפורמה ומקום מכובד אצלה בכנס מיוחד, אני חושבת שזו עליית מדרגה. כל עוד זה היה באתרים, וכמה מטורללים הקימו, ולצערי יותר מדי אנשים הצטרפו לקבוצות האלה, היינו אומרים, נו, בסדר. אבל כשיש לזה במה, באוניברסיטת בר אילן, אנחנו בעליית מדרגה מטורפת מסוכנת לחברה הישראלית. מישהו צריך לשים סוף לקרלול הזה, וכמו שאומר אריאל, זה ברמה של עבירה על החוק. האישה הזאת שרואה יהודי ואומרת לו, אתה לא יהודי, אתה מחלל את התורה, בבר אילן שזה יקרה, ששם כל המרצים חובשי כיפה, ושם בתור בוגר אוניברסיטה, בדקתי את זה, אני עדיין, מושגי יסוד ביהדות הוא מבחן חובה. כדי לסיים את האוניברסיטה, אז באוניברסיטה שאמורה לשמר את הזיקה היהודית, את הזיקה ליהדות, קורה הדבר הזה, ואישה שקוראת לאדם, אתה לא יהודי ואתה מחלל תורה בגלל שהוא חרדי, אז צורה להם בבר אילן, תגיד. אגב, כפרשן בתקשורת הערבית, תמיד שאלו כאילו לאן הולכת ישראל, ואני תמיד ייחסתי את זה למשפט שלמה. כי פה יש את החבר'ה שהם חושבים שהם המייסדים, והם המשכי דור המייסדים. זה שלהם. וזה שלהם. ואיך תמיד שאיך שזה... הם מוכנים לחתוך את התינוק. לפרק ולחתוך את התינוק, תמיד אמרתי שהם לא יעשו את זה והם ייתנו את זה, אבל כנראה שטעיתי. כנראה שטעיתי בפרשנות הזאת. יש פה יותר ויותר, התנועה הזאת של ההיפרדות, לדעתי כבר הגיעו ל-100,000 חותמים. תקשיב, 100,000 אנשים בתוך ישראל אומרים, בוא ניפרד פה. זה לא יאמן. שזה, אגב, לא הרבה יותר מכל המחאה ביחד, כנראה. אבל תקשיבי, זה עדיין מספר מטורף. זה עדיין מספר. מטורף. מטורף. 100,000 איש, נראה שזה המספר. עצוב מאוד, אבל זה אותם שרופי הסמים שאנחנו מכירים. מטורף. אבל תשמע. מטורף. מטורף. אחרי הפסקת הפרסומות... זה קצת בערך מאוכלוסיית ישראל. אנחנו לא ננרמל את זה. לא, לא ננרמל את זה. ולא נגיד שזה שיח לגיטימי. זה אחוז אחד מה... זה טירוף. עוד דבר שאנחנו לא ננרמל... אבל צריך להבין, מה האוכלוסייה הבוגרת, זה מסתכם להגיע למשהו יותר... זה טירוף. ומי שאומר שלפרק את המדינה הזאת
זה רעיון לגיטימי ומטורף, מצטער, נקודה. זה מטורף לפרק את המדינה הזאת. ומי שחושב שזה הפתרון, הוא לא בסדר. משהו שם לא בסדר אצלו. נכון. זה לא יאמן. אבל זה אותם סופי הסמים כל הזמן. זה לא הרבה מהאלף, אחרי 60 יום במנדטים שי. אחרי מה שבנו פה, אחרי המדינה הזאת שהיא פלא, היא נס, כמה דם נשפך פה כדי לשמור על המדינה הזאת. אני לא בעד לתת להם כל כך הרבה כוח. זה לא הרבה אנשים. והם רוצים לפרק עכשיו, לא בא להם טוב החרדים, לא בא להם טוב ערוץ 14, לא בא להם טוב הביביסטים, לא בא להם טוב דן אברון, מפרקים את המדינה. לא יאמן. אתה יודע, עוד דבר שעשו...